אז מה קורה חברים? כאן אורי בעוד סרטון חדש. היום חברים, אנחנו בסרטון של סתם בגייז, וכן זה משתמש יחסית חדש, ויאללה בואו נעשה, יש לנו סיבוב, יש לנו את הגלגל אוקיי, יש לי את הלג'נדרי הזה, שהחן שלי אתמול הוציא לי 3, אני מעדיף 3. בסדר, 5 אלוהים, סבבה. טוב, אז בואו נתחיל. אלה הדמויות שיש לי. יש לי עוד את הריקוד הזה, אוקיי. איזה טיר אני, מעניין אותי. טוב, אז חברים, אנחנו היום ננסה להגיע לפרגים, אפילו לפה. טוב, יאללה בואו נתחיל. הקרב השני שלי במשתמש. טוב, אז חברים, לפני שאנחנו מתחילים את הקרב, תנו סאב, תנו לייק ושימו פעמון, ואם אתם רוצים שימו גם תגובה. יאללה בואו נתחיל. מטרת הלייקים להיום 10 לייקים. נתחיל במטרה קטנה ואז נעבור ליותר גדול וככה, אוקיי? הארץ הזאת אני טוב בה, למה יש לי מלא משתמשים. אנחנו משחקים, חלקם בוטים פה וחלקם נורמליים. ואם אני אעבור, אוקיי, אז בינתיים אנחנו עם הראשונים. אוקיי, אני הרביעי בינתיים. טוב, אני שלישי ובוא נעבור. אני שני, וסתכלו דבר אחד שאפשר לעשות ואז לעבור. שיטה שראיתי ביוטיוב. וואלה, אם אתם רוצים שאני אעשה גם סרטונים לשיטות בסתם בגייז בכל מיני ארצות, אז תגיבו לי בתגובות, אני אעשה. אוקיי, נו, שיעבור כבר. הופה. אוקיי, עברנו. בואו נמשיך. כולם פה עם הריקוד ההתחלתי. וואלה, קצת מפתיע. טוב, אז בואו נמשיך. ומעצב אמן כוורת דבורים. אני אוהב את הכוורת. או בוטבש. אני אוהב את הבוטבש. לארץ שאני כבר מתחיל לאהוב אותה לאט לאט. היא אחלה ארץ. אוקיי, כבר אחד נפל. מצוין. לא! אחד מהרובוטים האלה נפלו. עברנו. עדיין לא אהבתי. טוב, אז יאללה בואו נמשיך. טוב, לבינתיים אנחנו עכשיו בגמר. בואו נראה מה... בלוק דש! היידה! חברים, בקושי כבר את זה בלוק דש, אבל זה מצוין לנו. עכשיו זה טוב מאוד מאוד. זה ערך שאני אוהב. Freshly. Nice.
טוב. איי איי איי, איך אני שונא. זה שלב שאני די גרוע בו, השלב הזה. אוקיי. מה? איך הם עברו? טוב, בוא נמשיך לצפות. טוב, זהו, יואו. יאללה. אוקיי, והוא ניצח. טוב, אז הוא קיבל את הכתר. פרסומת, נו באמת. טוב. אז חברים, בוא נחכה. טוב. אנחנו ב50 גביעים ו0 כתרים. והיום אני רוצה לעלות ל5 כתרים בסרטון. לא יודע, אולי גם 3, לא יודע, אני אנסה. למה היום קמתי ב7 בבוקר בשביל להתחיל לשחק. היום זה יום, היום בערב מתחיל כיפור. טוב, אז טוב, אני ראשון. תשכחו מזה, אני לא ראשון. אני שלישי, שני, ראשון. ראשון לגמרי. לא, תשכחו מזה, אני לא ראשון לגמרי. לא, כולם עקבו אותי. טוב, אנחנו משחקים חלק מול בוטים וחלק מול אנשים נורמליים כמונו. לא, לא. אם אתם רוצים לדעת איך אני יודע שזה בוטים, כי יש להם את הסולמית, הנה, כמו שאנחנו צופים בו, יש לו מספר וסולמית, וככה אתם יודעים שזה בוטים, ונגמר המשחק והשטן עבר. יאללה, טוב, אנחנו עברנו. דרך אגב, השלבים פה ממש קלים לי, גם אני התחלתי לפני חודש, וכבר אתמול שכן שלי יוצא לגנדרי, ואני כבר השלישי הכי טוב, הרביעי הכי טוב בכיתה, והתחלתי רק לפני חודש, והם התחילו מזמן. הייתי אחרון, ועכשיו אני בין הראשונים, אני בין 5 הראשונים. ואם אתם רוצים שאני אעשה גם סרטונים עם חברים שלי מהכיתה, אז תגיבו לי. אוי, אימא'לה. אחד יפסן, נו. חושב שהוא יכול להפיל אותי, בונה. נו. שמישהו יפסל כבר. טוב, לא עשיתי כלום בזה, רק זזתי קצת. אוקיי, אנחנו משחקים. רובם בוטים. אני מקווה שכוורת. בוט בש. אוקיי. טוב, אז חברים, בואו נמשיך. יש לי פה שיטה. למה אני לא מצליח אותה? לא! שנייה. פעם אחת הצלחתי, נו. דרך אגב, אפשר לעכב עם זה ככה את המשחק. אוקיי, אנחנו מול 2 בוטים ואחד נורמלי. אבל אם אתם מתחילים, אתם תמיד תהיו אנשים רגילים. אוקיי, אז כתר ראשון, כמו שאמרתי, הנה, זה כתר. אוקיי. טוב, בואו נמשיך. כתר ראשון. היידה. מה זה?
טוב, עוד 28 ימים יש לנו בשביל העונה הזאתי, ואני מבטיח שאני אעשה מלא סרטונים בלי נדר, אוקיי? ואני רוצה להצליח בזה, ויאללה, ואני רוצה עד סוף העונה הזאתי, אני רוצה להיות כבר ב-20 כתרים, לפחות 20 כתרים, מה זה חסר פה 3 אנשים? אנחנו 29 איש. אוקיי. כמו שראיתם, אני טוב בארץ הזאתי. אוקיי, זה אני ועוד אחד פה. לא, הוא כבר לא פה. לא. זה הדבר שאני שונא פה. למה היא לא עושה את השיטה? יש פה את השיטה הזאתי. אם אתם לא מכירים, יש פה שיטה ללכת על הצד. טוב, אז בואו נמשיך. חלקם פה בוטים, חלקם פה נורמליים. אין פה בוטים או יש? נראים כמו בוטים. הנה, יש פה בוט. לא בוט. לא. נראה לי אנחנו משחקים רק עם בוט אחד. מה? הדבורה, תעברי, דבורה. היא פשוט עמדה ליד. מסכנה. איזה מסכנה, אני מרחם עליה. טוב, אז יאללה, בואו נמשיך. איזה מסכנה, עמדה ליד קו סיום ולא רצתה לעבור. טוב, אשמתה, מה נעשה? הנה שלב שאני כל כך אוהב, לייזרים. אני מקווה שאנשים פה יהיו טובים, למה אני רוצה להגיע לשלבים שאף פעם לא הגעתי בלייזרים. אוקיי, אחד נפסל על ההתחלה. בסדר, סבבה. אוקיי, 2 פשוט היו יחסית לא טובים פה. אוקיי, 5 הפסידו. אוקיי, אז עברנו. אוקיי, נשארנו עם בוט אחד והשאר. אנחנו שם לבד בשורה האחרונה. איזה באסה, למה משאירים אותי לבד? איפה הסקין שלי? הנה. זהו. תקשיבו, לפני שבוע הייתי גרוע בזה מאוד. ועכשיו אני יחסית טוב בזה. הספקתי לעשות בזה כבר 7 כתרים אצלי בטלפון. זה. אני בשוק אם הוא שרד. הוא שרד? לא, הוא שרד. טוב, אז בואו נמשיך. אימא'לה דבורה. אופי מהעיניים. לא. טוב, אז חברים, בואו נמשיך. צילו. לא. טוב, רציתי לתת את הכתר. לא, למה הוא סקין חמוד, מה? טוב, סנו. ופרסומת קטנה של 5 שניות. 5. מה זה? טוב, אנחנו בדרך ל50 יהלומים וישאר לנו. אוקיי, אחרי זה נקנה את זה. כי בא לי שיהיה לנו כמה סיבובים. ואנחנו נקווה שיצא לנו אפיק או כחול לפחות. או לג'נדרי, למרות שיש רק כחול אחד לזה. טוב, שוב זה? למה תמיד יוצא רק את זה? טוב. אוי, לא, אנחנו משחקים מול טובים.
משחקים מול כאלה שכנראה יש להם או את הבוקס או את הגליץ'. טוב, יש פה את סנטה קלאוס שהרגע נפל. טוב. ואני מקום שלישי, ואני מקום שני, ואני אעשה את השיטה. לא! לא, אני לא יכול. לא, אני לא יכול לענות. כנראה רוצה לשחק סתם על גייז. שלב שאני אוהב מאוד, מלקשוק מים, אבל אני גם די גרוע בו, זאת הבעיה. טוב, אז חברים, אני עושה את הסרטונים כמו שראיתי בסרטונים ביוטיוב. אמרו לי גם ללכת מפה. לא! הנה, יש פה אחד חכם בא איתי. נו, ג'י. אוקיי, עברנו. אני בשוק שעברתי עם כל הטעויות שהיו לי פה. טוב, אז אנחנו מתקדמים לאט לאט, ולאט לאט אני מתחיל להיות הרבה יותר גבוהים, והמן כוורת, הנה שלב שאני טוב בו. בהתחלה הוא היה שנוא עליי. לא! מה קרה? אני תמיד מצליח אותו, עכשיו אני לא מצליח. לא! מה זה השם הזה דרך אגב? אבל איך הפסדתי? בשנייה האחרונה. טוב, 50 ג'מס, יהלומים. טוב, טיים זה. יאללה, בואו נקנה. לא בכסף אמיתי, זה ביהלומים מהמשחק שקיבלתי. מומיה, פליז מומיה, לא תרנגולת. טוב, בואו נשים את התרנגולת, כי זה הסקין הכי טוב שיש לי כרגע, נכון? כן, זה הסקין היחיד שיש לי הכי טוב. טוב, אז תקשיבו, זה פעם ראשונה שאני עושה סרטון של סטמבל גייז, ואני רוצה מאוד לנצח בו, ונראה לי זה הקרב האחרון שאני עושה. טוב, בוא נעשה כתר אחרון. אני אנסה לעשות כתר
אז נסיים את הסרטון. למה אני עייף. כל היום חרשתי רק על סטאמבל גייז. רק הצלחתי לעלות 20 כתרים כזה קצת. למרות שזה יחסית הרבה. אתמול עשיתי בשעה 5 כתרים. וגם ישנתי רק 6 שעות. לא, אין לי אינטרנט. אוקיי. המלכה, נו. איזה גרוע. טוב, אני לא צופה בגרועים. נו, סופרמן, תעבור. סופרמן, אל תצא פה מטומטם. אוקיי, כולם עברו. המלכה עברה? לא. טוב, בסדר, יאללה, השמטה שהיא גרועה. אוקיי, אנחנו משחקים כבר מול יותר טובים. זה לא טוב. לא טוב לי בכלל. למרות שאני טוב מאוד. אבל אם כאילו הם ממש כאילו טובים, אם הם צ'יטרים מאוד מאוד מאוד, ואין לי סיכוי כבר. אוקיי. שלג. נו. לא, אין לי סיכוי כבר. עזבו, אין לי סיכוי. אם אני עובר את זה, אני באמת צ'יטר, אין לי סיכוי. טוב. לפחות הסקין שלי המשיך לי להתגלק שלו בכיף. זה לפחות. דרך אגב, היום ראיתי דבר אחד. ובא לי לראות אם זה באמת נכון בשלג. וואלה, למרות שזה אף פעם לא קרה לי. אבל אני אנסה. בן אדם אחד עבר יותר מדי מהר כאילו, הוא עבר את הטרמפולינה בשלג בסוף, ואחרי זה פשוט אף, כאילו, הוא עבר ואף, ובסוף הוא הפסיד. טוב. אז בואו נמשיך. אני לא עוצר את הסרטון רק שאני לא מקבל כתר אחרון. לפחות 2 כתרים שיהיה לי בסרטון הראשון של סטאמבל גייז. 2 כתרים, מה כבר ביקשתי? רגע, מה? היה פה ספיישל? טוב, הלך עליי. אני לא בסבבה בכלל. אוקיי, יש מולי כבר אנשים שיודעים לעשות את השטות. Yep, it's nice man. בואו נפתיע את האחרון ככה. שאלה סבבה. אוקיי. עברת, שמחת. ספיישל הפסיד? יש! וואי, סוף סוף. אני במשחק עם ספיישל, אבל הספיישל מפסיד על ההתחלה. איזה גרוע. איזה נוב.
יפו, סוף סוף יצא לי את הארץ הזאתי. זאת הארץ הראשונה שיצא לי גם בטלפון שלי וגם בטלפון הזה. לא. אוקיי, אני עובר או לא? טוב, יאללה, אני אעבור. וכולם עברו. היידה. ומתחילים את הגמר. סוף סוף איפה הסקין שלי? הנה, מאחורי השלד. טלפון. אני חייב שיהיה לי איזה אפיק אחד. לשלב שאני גרוע בו, אבל אני אוהב אותו. אני אוהב אותו, אבל אני גרוע בו. לא, מה עשיתי? Do the lights move? אני מאמין שכבר אין לי אמונה בזה. הנה, אני רואה אותו כבר. את מקום ראשון אני רואה. עבר. הייתי מקום שלישי. טוב, הגיוני, הייתי גרוע בהתחלה. שונא את השלב ההתחלתי. טוב. אז זה היה הסרטון, אני מקווה שנהנתם. אל תשכחו לסרטון להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, ואם אתם רוצים שימו גם תגובה. אז ומטרת הלייקים להיום היא 10 לייקים, נתחיל במטרה קטנה, כפי שאמרתי בתחילת הסרטון, ועד הסרטון הבא, יאללה.